היא נבחרה פרופסורית אחד, צעירה, ששמה יונינה אלדר, מומחית בהנדסת חשמל מהטכניון, לחבורה מפוארת של האקדמיה הישראלית למדעים. וזה נורא משמח, כי ראשית כל יש מעט מאוד פרופסוריות, יש עוד פחות שיעור של פרופסוריות למדעים קשים בטכניון, ויש מעט מאוד פרופסוריות באקדמיה הישראלית למדעים, ועל אחת כמה וכמה נשות מדע כל כך צעירות, בגלל שאת היית פרופסור בגיל 30 נדמה לי, לא? כן, קודם כל תודה על התואר צעירה, ילדיי אולי חולקים עליך, אבל אני שמחה לקבל את התואר צעירה. תביטי עליי, תביטי עליי. תגידי, מתי באמת זכית בפרופסור בגיל 30? כן, פרופסור חבר, כן. ואז היו לך כבר 4 ילדים? בגיל 30 היו לי 3 ילדים. היום יש לי 5 ילדים. תגידי, זה שיח שפמיניסטים לא יאהבו. לא, אני גאה מאוד... יש לי ניסיון בזה, כשאני מתפעל מאישה בעלת הישגים מופלגים, ושמנהלת משק בית גדול, עם הרבה ילדים, אז אומרים, לא שואלים דברים כאלה. גבר, היית שואל דבר כזה? מה אתה? אני דווקא מאוד אוהבת את השאלה הזאת, ואני גאה בילדיי יותר מאשר במחקריי. אז בהחלט, אני בראש ובראשונה אימא מאוד גאה ל5 ילדים נהדרים, ואני באמת מאוד זוכה. עכשיו, את עוסקת בעניין כל כך מסובך, ניסיתי לקרוא קצת, אני מוכרח לומר שלא הבנתי. אני מתנצלת. אבל בואי תנסי בשבילי, תעשי טובה. מה את עושה? תראה, אנחנו חיים בעולם דיגיטלי. זה נכון, כולנו יודעים. דידי, אתה תצטרת אליי בשאלות. אחרי הכל אנחנו באותו עסק. זהו, אני לא נכנסת לביקוח ביניכם, אבל דברים שאנחנו יכולים להסכים עליהם, כולנו מסתובבים, ישבתי בחוץ, כולם עם הטלפונים הדיגיטליים, בידור, עסקים, הדמיה רפואית, הכל היום מסתמך על מה שנקרא עיבוד דיגיטלי, שזה למעשה אומר שבמקום לנסות לטפל באות הפיזיקלי עצמו, בגל, הנה עכשיו אנחנו מדברים, ויש גל שמתפשט באוויר, אנחנו לוקחים את כל המידע הזה, מייצגים אותו במחשב, וברגע שזה מגיע למחשב, אנחנו יכולים לפעול על המידע באלגוריתמים מתמטיים. זה הרבה יותר פשוט, זה הופך להיות מתמטיקה. והיום כל המכשירים עובדים ככה, הדמיה רפואית, תקשורת, כל העולם היום עובר להיות עולם דיגיטלי. כדי לפשט את הדברים, אני אעזור לעצמי. כשאני מדבר אלייך, מדבר עם גלי קול. זה אותו דבר באופן עקרוני. נכון. אנחנו מדברים בטלפון, בסופו של דבר הלוחית בטלפון מזדעזעת, בסופו של דבר זה מתורגם לאותו דיגיטלי, פירושו של דבר 0 או 1. ביטים. זו שיטה מספרית, שיטה מתמטית, שיש בה רק שני ספרות, או כן או לא. נכון. זהו. ככה קורה בכל המכשירים האלקטרוניים, נכון? נכון, נכון. וזה הופך את העיבוד להרבה יותר פשוט ומתקדם, כי ברגע שזה ייצוג אחיד במחשב, אנחנו יכולים עכשיו להפעיל אלגוריתמים מאוד מתקדמים, ואני יכולה להפעיל אותם אותו דבר, בין אם זה אות MRI, או אות אולטרסאונד, או תקשורת, ואפשר להפעיל אלגוריתמים מאוד מאוד מתקדמים, שהיה קשה מאוד לעשות אותם על האות הפיזיקלי, הגל שמתפשט באוויר. התחום הספציפי שלנו מתמקד בעיקר בהמרה הזאת. איך אני עוברת מהאות הפיזיקלי האמיתי, לייצוג במחשב. וככל שאני אוכל לעשות את ההמרה הזאת בצורה יותר יעילה, יש הרבה מאוד יתרונות. אני אוכל למזער מכשירים, אני אוכל למשל להוריד כמות קרינה במערכות הדמיה, ב-CT, אני אוכל לקבל סריקה מהירה יותר. פחות חם? כן, אני אוכל להוריד סריקה, זמן סריקה ב-MRI. אחד מהדברים האחרונים שעבדנו עליהם, שאני ככה מאוד אוהבת אותו, זה פיתוח של מכשיר אולטרסאונד, שהוא הופך להיות מכשיר נייד, במקום המכשיר הגדול שאנחנו מכירים היום בבית חולים. אולטרסאונד זה בגודל של מכונית קטנה. זה בגודל של מכונית, זה מאוד יקר, עולה כמה מאות אלפי דולרים, מחכים הרבה זמן בתור. יש לו ככה כבל מסורבל שהרופאים לפעמים דוחים עליו וצריך לתקן אותו, ומתמר ככה מסובך. אז אנחנו פיתחנו למעשה מתמר, רק מתמר כזה קטן פשוט, בגלל שהוא יודע להמיר מידע בצורה יעילה, כל ההמרה נעשית בתוך המתמר. הרופא יכול להסתובב עם המתמר הזה בתוך הכיס, וכשהוא רוצה לראות תמונה, הוא מחזיק את הטאבלט, ככה סורק את הפציינט. אתם תגיעו לזה, כשהמכשיר הנקי הזה בתוך חדר מצונן וכולי, בסופו של דבר תוכלו להוביל אותו למיטותיהם של החולים. למיטותיהם של החולים, למדינות מתפתחות, לשדה הקרב, צריך רק מתמר. המידע הוא כבר דגום, הוא עובר, הוא יכול לעבור במערכת וי-פיי, הוא יכול לעבור לענן, הוא יכול לעבור כמו כל מידע אחר שאנחנו מעבירים היום. רופא יכול לראות את התמונה מרחוק, הוא אפילו לא צריך להיות שם במקום. כמה אנחנו מחוקים מהמצב שבו מכשיר כזה יהיה ממש זמין? הטכנולוגיה, זו טכנולוגיה שאנחנו פיתחנו במעבדה, וזה משהו שקיים מבחינתנו היום. זאת אומרת, יש לנו פרוטוטייפ שכבר פיתחנו במעבדה, זה רק עניין של יזם עסקי שירוץ עם זה קדימה, אבל הטכנולוגיה כבר עובדת, אנחנו עובדים עם רופאים שכבר ניסו את זה קלינית, הטכנולוגיה כבר קיימת, וזאת דוגמה באמת להמרה יותר יעילה של המידע
מהאות הפיזיקלי לדיגיטלי, שבאמת יכול להשפיע בסופו של דבר על הרפואה, על איכות החיים, על יישומים ביטחוניים. אתה היית תלמידה הכי טובה מתמטיקה בכיתה? כן. זה אתה צריך לשאול את חברותיי לכיתה, אבל בהחלט אהבתי מתמטיקה. כן, אני מניח, זה מילדות, נכון? זה היה ברור לגמרי, נגיד, סוף התואר הראשון. תמיד אהבתי מספרים, תמיד אהבתי. נכון? היה ברור מסוף התואר הראשון ששם תמציא את עצמך, אה? אני חושב שכבר בתיכון מאוד אהבתי מתמטיקה. כבר בתיכון. את אומרת על אהבה, אני מדבר על כישרון. בסדר, אהבתי. אני אהבתי. מה עוד אהבת, תגיד לי? מה עוד אהבת? פיזיקה. אהבתי גם מתמטיקה וגם פיזיקה. תודה רבה, מזל טוב. תודה. תודה לך, ירון. תודה.